נשמע? בסדר. אין בכמויות מטורפות עכשיו, זה מגיע בכמות יפה, אבל זה נשאב. לקחת אלכוג'ל? מה זה, זה זהב? זה, מה זה זה? האלכוג'ל הוא מוצר שהוא לא בנמצא. מבחינת היבוא שלו, מבחינת הייצור שלו, העסק הזה פשוט נחטף מהספקים ברמות של משטחים. מי בקופה ראשית? שאתה תעבירי לדוד אלכוג'ל אחד. נסעתי באמצע הלילה, קיבלנו איזה משטח, הבאתי 500 יחידות. נכנסתי עם זה לחנות. אלכוג'ל, אתה רוצה? פתחתי, הכרזתי שנייה אחת במיקרופון. לקוחות נכבדים, שימו לב. לקוחות נכבדים, שימו לב. אלכוג'ל, הגיע אלכוג'ל. הגיע אלכוג'ל חדש. עטו עליי כולם. לא לקחו אחד, לא לקחו שתיים, לקחו חמש. יש מספיק לכולם? אמרו לי, תשמע, אולי יש לך בצד, אולי יש לנו עוד במשרד. שמרת לי אמא שלך אלכוג'ל? 100 לקוחות חיסלו את הכל. לא, בשום אופן. יוסף שילוני, בן 50, מנהל סניף יוחננוף במודיעין. תסחורות, לא חסר? אני רוצה שתעטרי לי רגע את יוסף חיים ואת יוסף שיכנסו דחוף לשמן. מה עם הפסטות? יש מספיק פסטות? הייתה תקופה, פרק זמן של כמה שעות, חצי יממה, שלא היה נייר טואלט במדף. ביום שישי קיבלתי קונטיינר של 28 משטחים. אמרתי, איך אני מודיע ללקוחות שסוף סוף הגיע נייר טואלט? תפסתי את המיקרופון, אמרתי, לקוחות נכבדים, שימו לב, זו פעם ראשונה שאני מכריז על זה. הגיע נייר טואלט. ואנשים רצו לכיוון, עוד לפני שפירקתי את הנייר טואלט מהמשטח עצמו, הלקוחות פשוט קפצו ולקחו ועשו קניות באמת, באמת, באמת היסטריות. מכריחים אותי לך עם הדבר הזה. תלכי, הם צודקים, הם צודקים. אתמול היית כאן, לא? מתי נפגשנו? הייתי, קניתי בשרים, היום הביתי. כל הכבוד. קנייה של 3 עגלות, של 4,000 שקל, 3,000 שקל, 8,000 שקל. אנשים פשוט קנו קניות מאוד מאוד גדולות. אה, זה 2 עגלות ריקות, אחי לך. אני לא יכול לעצור, איך אני יכול לומר להם להירגע? תמלא את המיס, אחי, אל תפחד. ואני מברך אותם שהם מסיימו את זה עד פסח. אגב, אני מחפש עובדים למשמרות לילה ברביעי, חמישי בלבד, משלמים 45 שקלים לשעה, הגעה עצמאית. לאחרונה אני מקבל המון המון טלפונים. אתה צריך להגיע אליי לכאן לראיון עבודה, עם תעודת זהות וספח, מספר חשבון בנק. כל כמה דקות אני אקבל טלפון, בחור, בחורה, שלמעשה נמצאים במצב בעייתי בעבודה הנוכחית שלהם. הוציא אותם לחלט, האם יש מקום עבודה? תחילת שבוע תדבר איתי ואנחנו נראה מה אנחנו עושים. יש לנו מקום עבודה עבור כולם, גם לפרקי זמן קצרים. מה אתה רוצה לעשות כאן? אני עבדתי בעבר טבק, 14 שנה. יש לכם פה סדרנות, משהו. יש לי גם מחלקה של אוכל מוכן. מתאים? כן, כן. דבר איתי ביום ראשון. יש צורך, אנחנו לא עושים טובה לאף אחד. יש צורך אמיתי עכשיו לתת מענה לדרישה של עם ישראל. אמרתי, אני אכנס אליך לשאול אותך, לא יש מה, אתה צריך משהו לקראת הפסח. כן. לעבוד פה. כן, דבר איתי. אתה צריך? יכול להיות שכן. יאללה. מה? לא יודע, מה שסדרן סחורה, לא יודע, מה שאני הולך על הקירות בבית. כל מי שמגיע אליי, לא משנה עכשיו מאלעל או מהייטק או מכל מקומות אחרים, אני מקבל אותו לכאן, יש מגוון רחב של תפקידים. בוא נשב בצורה מסודרת ביום ראשון, קרוב. תבוא אליי. 8, נעליים גבוהות, מניעה. 8:30, כן. אני זוכר אותך היטב, בסדר. ביי, יקירי. בהצלחה. מה המצב העגבניות? סגולה, מה נשמע? סגולה, איך הולך? נשאר טוב. יש לי פה 6 חבר'ה עכשיו שלא מגיעים לעבודה בערב, מכיוון שהם בהסגר. אחד הקצבים לא הרגיש טוב, והוא למעשה עזב את העבודה. הוא קצת חסר לי, זה נכון? הם בהסגר. כולם מרגישים טוב? היחס שלי כלפי המחלה הזאת, אני חושש כמו כולם. אבל כשאת צוחקת זה נראה טוב, רואים את העיניים שלך. אני משתדל לשמור על עצמי גם המרחק וגם האלכוג'ל, וגם לשים מסכה כשצריך. ובנימה זאת, לקוחות נכבדים, אבקש לשמור על מרחק בין עגלה לעגלה. אנא, שמרו על הבריאות. אני מוכר בירה קורונה בדיוק באותו הקצב. אנשים, לדעתי, עושים את ההפרדה. יש המון המון שיח ככה ציני, אבל בגדול אני מוכרח לציין שתכלס אנשים קונים. צריכה לקנות או נשים עדיין עכשיו? לא. אז יש לנו רק את המגמוני חיטוי האלה. זה מה שנשאר אלה. מוצאי שבת האחרון, קבענו שאנחנו מביאים צוות של כוח אדם ככה משמעותי למלא את החנות אחרי יום שישי. החנות הייתה במצב ככה של תאונה, שיפור ושיקום. מוצאי שבת הגענו לכאן צוות מתוגבר של אריות הסופר. בחוץ כבר היו אנשים. אנשים חשבו שהחנות תיפתח. נאלצנו פשוט לסרב להם. אני יודע ממקור מוסמך שהשכן שלי, הסופר השכן, באותו ערב עשה פדיון שהוא לא עשה בחיים, אבל אני מוכרח לציין שיום למחרת לא נשאר לו כלום למדף, אז ביום ראשון אני החזרתי את כל מה שחסר לי. אם אני אשים עכשיו איזה שיר יפה ללקוחות, זה יהיה נחמד? מצאתי שיר מאוד מאוד יפה שמתאים לתקופה הזו, קצת להרגיע את הלחצים. לקוחות נכבדים, שימו לב. חשבנו להשמיע לכם שיר שתואם את המצב. אשטוף את
לפני מקלחת רק היא מתפחת. בכל מקום בלי ניקיון יש חדק פוטנציאלי. הרבה דברים טובים. אני מרגיש הרבה דברים טובים באנרגיות. תקשיב, עומדים בתור לא מעט זמן. לא אלימות, אסור אלימות. טוב. לא, אתה לא מרים ידיים. אין צעקות, אין לחץ, אנשים רגועים. אנשים אומרים תודה שאנחנו כאן. זה לא קרה המון המון זמן, אני מוכרח לציין. יש הכל, ברוך השם, אמן. יש משהו בתוכנו שכן, כן מחבר, כן מכבד, כן מאפשר, מאפשר אווירה יותר נינוחה, משפחתית ומחבקת. כאן, כאן, רבותיי, יש מספיק לכולם, קדימה. כולם מוזמנים. אני לוקח הכל. לא, לא, תשאיר, תשאיר לכולם. תשאיר לכולם. יום טוב לכל עמו ישראל, אמן.